בבית החולים הדסה עין כרם מרגישים את המצוקה במחלקות הטיפול הנמרץ עם המחסור הכבד בתקנים, צוותי רפואה ומכשירי האקמו. לא מחוסן, לא מחוסן, גם הוא לא מחוסן, לא מחוסן. אנחנו חווים גל משמעותי של קורונה. כרגע בבית חולים הדסה עין כרם אנחנו מדברים על סדר גודל של בין 60 ל-70 חולי קורונה מאושפזים. הגל הזה זאת מגפה של אנשים שלא התחסנו. שליש מהמטופלים שזקוקים לטיפול נמרץ מאושפזים בכלל במחלקות אחרות, כך דיווחה אתמול בחדשות הערב ראש תחום הבריאות קטי דור. זאת מעמסה מאוד מאוד גדולה, ומן הסתם תופס מיטות של חולים ללא קורונה. כל השנה אנחנו במשאבים מאוד מאוד דלים של כוח אדם ואמצעים אחרים. ולתוך זה נכנסה הקורונה, והקורונה הזאת הראתה שהמלך הוא עירום לגמרי. לפני חודש וחצי הבטיח ראש הממשלה בנט לתת בוסטר למערכת הבריאות. אנחנו מעבירים באופן מיידי 2.5 מיליארד שקלים לחיזוק מערכת הבריאות בישראל, לעכשיו ולהמשך. בשטח לא רואים את התוצאות. אני אומר לך באחריות, כמנהל מחלקה פנימית ומחלקת קורונה, עוד לא ראיתי את החיזוקים האלה ואת התוספות האלה. התקנים האלה שמכונים במרכאות או שלא במרכאות תקני בנט, אנחנו מחפשים לראות לאן הם הגיעו. אלינו הם לא הגיעו. הבוסטים האלה לא מוגשים, לפחות על ידי בבית החולים. בכל יום נוספים 90 חולי קורונה קשים לטיפול במערכת הבריאות. המספר יציב ולא יורד. 713 חולים קשים, מתוכם כמעט 70% לא מחוסנים, ו39 חולים מחוברים למכשירי האקמו, מכשיר לב ריאה, ומנהלי בתי החולים מתריעים על צורך דחוף במכשירים נוספים. זה משאב שהוא מאוד מאוד מוגבל ומצומצם, והוא נתפס בצורה גורפת על ידי אנשים עם קוביד קשה, שבאמת, כמו שאנחנו יודעים, מרביתם לא מחוסנים או לא מסוגלים לקבל חיסון אפקטיבי, והמצב הוא קורע לב, כשבמצב הבסיסי שביום יום צריך לבחור, כן, בין אנשים. במשרד האוצר מתעקשים כי הכספים יגיעו, ובדרך מתרצים זאת בהזנחה של שנים. הייתה פה הזנחה, תראי, זה לא במקרה שהוספנו לבסיס התקציב של משרד הבריאות, 2 מיליארד שקלים, וזה לא במקרה שאנחנו כרגע התחלנו עם הקמת 2 בתי חולים חדשים. מדינת ישראל לפי כל הפרמטרים פשוט נמצאת הרחק הרחק מאחור. במשרד הבריאות מודעים למצב, אך ממקדים את המאמצים במנע וחיסונים. במקום להגיע הנה לבתי החולים במצב קשה עם סיכויי תמותה גבוהים, תתחסנו ותגנו על עצמכם. זו המדיניות שלנו מתחילת הגל הזה. בינתיים מנהלי המחלקות מקווים שלא יגיעו ליום שבו יצטרכו להכריע מי יקבל טיפול מציל חיים ומי לא. הממשלה יכולה להחליט שהיא רוכשת כך וכך מכשירי אקמו, אבל היא באותה מידה צריכה לתת אמצעים של כוח אדם שיוכלו לטפל בחולים האלה. כמו אחרת נגיע למצב שאנחנו בעצם מטפלים רק בחולי הקורונה והחולים האחרים לא מקבלים טיפול.